טוב, לא חשבתי שאני אעמוד על במה, אז זה קצת מלחיץ. תודה רבה שבאתם. קוראים לי ספיר גולן. אני מפתח משהו כמו 12 שנה פחות או יותר, ואני בסנביט 4 שנים. אני צריך מיקרופון? וואו, איזה פירוטכניקה. אז טוב, עכשיו בטוח תשמעו. נשים את העכבר פה. ואני שמח שאתם פה איתנו. אגב, כמה מכם לא דילגו על המקלחות בבית ובאו אלינו? מקלחות בבית, ילדים. אוקיי, סבבה. אז היום אנחנו נדבר על קוואקוס, ואני רוצה להתחיל עם ציטוט משיר של דודו טסה. עדיף כישלון מפואר מחלומות במגירה, וקוואקוס זה ממש ככה, זה התחיל ממש טוב, ולאט לאט זה הלך ודאך לנו. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לשתף אתכם רגע בסיפור אישי. מישהו יודע מה זה? אוזניות, סבבה. איזה אוזניות? סבבה, שמעתי פה סמסונג, בדס, נכון? זה סמסונג בדס פרו 2, שזה אומר האוזניות הכי טובות שיש לסמסונג. The best of the best שלהם, זה כמו ה-AirPods Pro, למי שיש לו אפל. עכשיו, כשהייתי בארצות הברית לא מזמן, אז המחיר שלהם הוא $180, היה איזשהו סל מטורף ל-$130, היה לי איזשהו גיפט קארט של עוד $10, כלומר, $110, כמעט חצי מחיר, עשיתי אמזון פריים, כדי לקבל את האוזניות מהיום למחר, קיבלתי אותן והן מדהימות. האוזניות הכי טובות שהיו לי אי פעם. יש להם noise cancellation, sound 360, מתחברות ללפטופ, מתחברות לטלפון, עוברות בין אחד לשני, משהו מטורף, באמת משהו מטורף. הייתי יושב בערב, מרדים את הילדים, עולה לשיחות עבודה, רואה הרצאות ביוטיוב, פשוט היו מדהימות. עד שהם הפסיקו לעבוד. הפסיקו לעבוד, פניתי לתמיכה של סמסונג. אמרו לי, בוא אלינו. הגעתי לתמיכה של סמסונג, מה הם אמרו לי? לא קנית אצלנו, אנחנו לא יכולים לעזור לך. יפה. אמרתי, טוב, אני אפנה לאמזון. אמרו לי, לא, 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 לא. אנחנו לא מחרנו, תפנה לסלר, הוא יעזור לך. פניתי לסלר, הוא יתעלם. פניתי לסלר פעם שנייה, הוא יתעלם. פניתי לסלר פעם שלישית, אתם כבר מבינים לאן זה הולך, האוזניות מושבתות. ככה זה בערך קוואקוס. היה מדהים, עד שהיה פחות מדהים. אבל רגע לפני שאנחנו צוללים, אני רוצה קצת להכיר אתכם. מי פה מתל אביב, או עובד בתל אביב, ומי לא? רבה, וואו. ומי פה זה המיטאפ הראשון שלו? אחת, שתיים, אוקיי, פודדים, שלוש. מי פה לא כותב ב... מי לא פה כותב בקאנד? לא ג'אווה, לא סקאלה, לא קוטלין? יש, אחלה. מי פה כותב בג'אווה? הרבה, סבבה. מי פה עובד עם ספרינג בוט? אוקיי, הרוב. מי אוהב את ספרינג בוט? חבל, אני מקווה שאתה מצלם את זה, שיראו את זה בבית. סבבה. מי פה מכיר קוואקוס? אז אני לא יכול לחרטט, בסדר. טוב, אג'נדה, על מה אנחנו נדבר היום? המצגת בנויה משלושה חלקים. אנחנו נדבר בהתחלה על ההצלחה שהייתה לנו עם קוואקוס, למה זה תפס, למה זה הצליח. אנחנו נדבר על הכישלון שהיה לנו, או מתי הבנו שזה כבר לא עובד בשבילנו, ואנחנו גם נציג טיפים שאם אתם הולכים מחר לעבודה ושואלים אתכם מה למדתם, זה בשבילכם. סבבה. אז אני חוזר קצת אחורה, 2021, קורונה, אנחנו בסנביט מבוססים על קוטלין, אנחנו כותבים בקוטלין, וכל הסרוויסים שלנו מבוססים בספרינג בוט. זה פחות או יותר הסטאק שלנו בבקאנד. עכשיו, זה הלפטופ שלי, והוא עולה באש. למה הוא עולה באש? זה לא קשור לילדים שלי. זה לא קשור לאמזון. טוב, זה קשור לזה שניסיתי, שאני מריץ קוברנטיס וניסיתי להריץ את כל הפודים, את כל הסרוויסים שלנו. עכשיו, 2021,
לא היה לי את הלפטופ המגניב הזה עם ה-M2 פרוססור, היה לי את המק של ה-DJ. אתם מכירים, התפוח שני, שעושה אורות? כזה היה לי. אז הוא לא עושה לך בשיט. וזה מה שקורה, שמנסים להריץ את כל הסביבה הלוקלית. עכשיו, למה צריך להריץ את כל הסביבה הלוקלית? שתי סביבות בגדול. אחת, יש איזשהו פלואו שרוצים לעשות, שצריך עוד סרוויס ועוד סרוויס ועוד סרוויס ועוד סרוויס, אז צריך להרים אותם, ואז צריך גם קפקא, ואז צריך גם SQS, אז צריך להרים עוד ועוד ועוד פודים. והסיבה השנייה, אוטומציה. האוטומציה עושה end-to-end, ושהיא נשברת לך ב-PR, אתה צריך להריץ את הטסט ולהבין מה שברת, או למה זה נשבר. אתה חייב להרים את כל הפודים בשביל שהטסט יעבור. אז זה הלפטופ שלי. עכשיו, בערך באותה תקופה הסתכלנו שמאלה, הסתכלנו ימינה, ראינו את Go וראינו את Node.js, לא חשבנו לעבור לכתוב בשפות האלה, אבל מה ששמנו לב זה שהסטארט-אפ טיים, הספין-אפ טיים שלוקח בשביל להרים מכונה, קאלית, סטייג'ינג, פרודקשן, זה מילי סקנדס, אולי כמה סקנדס בודדים, ממש כלום. הטסטים רוצים ממש מהר, כי גם הכל עולה ממש מהר, ואצלנו זה פחות מהר, בוא נגיד ככה. יכול לקחת דקה, דקה וחצי, שתי דקות, תלוי על איזה סרוויס עובדים. ואז שמענו על קוואקוס. עכשיו, באמת לא שמענו, הדאב-אופ שלנו שמעו על קוואקוס, ואמרנו, תקשיבו, יש משהו קוראים לו קוואקוס. עכשיו, למי שלא מכיר, תכף מדבר מה זה קוואקוס, ונעסוק קצת לפרטים, אבל כשנכנסים לאתר של קוואקוס, ורואים כמה הוא סקסי וכמה הוא יפה, אחד מהדברים שרואים שם, זה כל מיני עדויות של חברות שעובדות עם קוואקוס. עכשיו, הם אומרים, כן, זה עולה מהר והכל עובד טוב ויפה, אבל מה שהם עוד אומרים, זה שהחוויית פיתוח מדהימה. למה היא מדהימה? כי אם עושים שינוי קוד, לא צריך לעשות סטופ וסטארט, לא צריך לעשות ריסטארט, לא צריך לחכות חצי דקה שהסרבר ירד, שתי דקות שהוא יעלה, השינויים ניתנים אוטומטית. ואני הגעתי ממקום שאם אני רוצה להרים את הסרבר שלי לוקלי, לוקח לו לפעמים שתי דקות, ושתי דקות זה מבאס. ואז אני מרים אותו, אני מגלה ששכחתי איזושהי שורה, שיש לו איזשהו באג טיפשי. אני אוטום עושה לו סטופ, אוטום עושה לו סטארט, וקוואקוס אומר שזה לא ככה. זה פשוט, השינויים ניתנים אוטומטית. אפשר שאלות תוך כדי או שאתה... שאלות אפשר תוך כדי, יש גם זמן בסוף. שאל? מה, בצורה שאתה עובד, למה אתה אומר את כל הסרוויס שאתה משנה, אתה מרים את כל הפוד? כן, כשאני עובד לו קייט, אני עושה סטארט לסרוויס מ-IntelliJ. לוקח לו דקה וחצי, שתי דקות עד שהוא עולה. תלוי איזה סרוויס, יש כאלה שלוקח גם פחות. אבל לוקח לו זמן לעלות. עד שהסרוויס עולה, ואני יכול לפנות אליו ב-REST API. אוקיי. עכשיו, בואו נדבר קצת על קוואקוס. אלה שקפים שלקחתי מהאתר שלהם. השקף הזה מציג את ה-Memory Consumption לאיזשהו סרוויס שיש לו REST API ועושה קראד מעל ה-DB. שם בצד, באפור, אפשר לראות איזשהו סטאק גנרי כזה, שהצריכת זיכרון היא 210 מגה לסרוויס הזה. בכחול, אפשר לראות את אותו סרוויס בדיוק, עובד עם קוואקוס ועם JVM לא פנסי, עם OpenJDK, 145 מגה, שזה 25% פחות, memory consumption, ופה בירוק אפשר לראות את קוואקוס, נייטיב, עם מה שקוראים לו GraalVM, וזה צורך רק 28 מגה, שזה 90% פחות. עכשיו תחשבו רגע כמה זה יוצא מבחינת זיכרון שאתם משלמים לקלאוד פרוביידר שלכם. אם אני יכול לקחת ובמקום להרים וזה הזיכרון שצריך לסרוויס אחד, אני יכול ללכת ולהרים 10 סרוויסים אחרים במקום. ואני אשלם את אותו כסף. כי אני צריך בסופו של דבר את אותה כמות זיכרון, אבל שם באפור זה סרוויס אחד, בירוק זה 10 סרוויסים. ככל שאתם מפתחים ויש לכם עוד ועוד סרוויסים, זה עוד כסף שאתם צריכים לשלם לקלאוד פרוביידר שלכם. עכשיו בואו נדבר רגע על הסטארט-אפ טיים. כמה זמן לוקח להרים מכונה? בואו נסתכל רגע על הדוגמה למטה, אותו סרוויס, יש לו רסט ויש לו קראד, באפור איזשהו סטאק כללי, כמעט 10 שניות, בירוק, קוואקוס עם גרל VM, זה לא חצי שנייה, זה עשירית שזה. וגם אם זה יהיה יותר, אם זה כמה מיליסקנדס, זה אחלה, אם זה כמה סקנדס, זה אחלה.
זה מטורף, זה ממש לא מה שאנחנו רואים פה באפור. ואם יש סיבה לא רוצים לעבוד בנייטיב, אז אפשר לעבוד עם קוואקוס, מעל JDK רגיל, שוב, מעל Open JDK, וזה עדיין עולה משמעותית הרבה יותר מהר. זה סרוויס שלא עושה כלום, יש לו רק REST API 1 נניח, ועובד מעל ה-DB עם Entity 1. אם יש לך יותר Entities... כן, יש סרוויסים שהם הרבה יותר כבדים. אוקיי, אני הולך לדבר קצת על ה-Build Process של Quarkus. איך מקבלים את ה-Spin-Up Time המהיר הזה, ואיך מקבלים את הצריכת זיכרון המטורפת הזאת. אז... הבילד פרוסס של קוואקוס לוקח את הקוד שלכם, שכתוב באנגלית, פחות או יותר, ובסופו של דבר מייצר משהו שאפשר להריץ אותו מעל קוברנטיס. עכשיו, התהליך הזה בגדול מורכב משלושה חלקים. הראשון נקרא Head of Time. אם אתם יודעים ואם אתם לא יודעים שאתם מעלים את המכונות שלכם מעל ה-JVM, אז כל פעם ניתן קלאס, ואז הוא אומר איזה קלאס הוא צריך לטעון עוד פעם, וניתן עוד קלאס, בעזרת JIT, Just in Time. וקוואקוס אמרו משהו אחר. במקום לשלם כל פעם את הזמן הזה שהסרוויס עולה, בואו נשלם אותו פעם אחת. מתי נשלם אותו? כשאנחנו עושים את הבילד. אז ניקח לנו בילד קצת יותר זמן, אבל אנחנו נדע בדיוק את מה צריך לטעון בכל פעם, ואז נקבל סטארט-אפ טיים הרבה יותר מהר. הדבר השני שהם עושים, הוא מאחר ואנחנו יודעים איזה קלאסים צריכים להיטען, ואיזה קלאסים לא צריכים להיטען, אז את כל הקלאסים שלא צריכים לטען, אנחנו פשוט נעיף אותם. אם יש לכם איזשהו dependency שמביא עשרות קלאסים ואתם לא צריכים חלק מהם, הם פשוט יעופו. אם בפרויקט שלכם יש קלאסים שאתם לא משתמשים בהם, הם יעופו. אם ב-JVM יש קלאסים שאתם לא צריכים אותם, הם פשוט יעופו. והחלק השלישי, זה Native Image Generation, זה בוא ניקח את כל הקלאסים האלה, בוא נבנה משהו תוצר בשפת מכונה, בלי ה-JVM, נבנה איזשהו ביינרי, שיכול לרוץ על דוקר שיהיה הרבה יותר רזה, שלא צריך את ה-JDK, ואת זה אנחנו נריץ בפרודקשן, בסטייג'ינג, לא משנה באיזה סביבה שאתם רוצים. כן. הנקודה השנייה, הסאבסטריט, לפי מה בעצם מתבצע הסינון הזה של הקלאסים? אז במהלך הבילד הם מסתכלים על הפרויקט שלך. מסתכלים באיזה קלאסים אתה משתמש, מה ה-dependencies. לא, static analysis, statistical. אוקיי, בואו נדבר קצת על הסטאפ שלנו, איפה היינו ואיך ניגשנו לפרויקט הזה, של לאמץ את קוואקוס בחברה. אגב, לכל הילדים פה יש 5 אצבעות, חוץ מלאלה שאין. אז התחלנו עם גרסה 1.10, היום קוואקוס נמצא על 3.10. אנחנו ב-2021, התחלנו עם 1.10, עבדנו בכמה צוותים בבקאנד וכל צוות ניסה לאמץ את קוואקוס מהכיוון שלו, כלומר להרים סרוויסים עם קוואקוס. יש לנו תהליך CI/CD, מה שזה אומר בגדול, אנחנו מכניסים קוד למאסטר ברנץ' כמה פעמים ביום ואנחנו עושים ריליס לפרודקשן כמה פעמים ביום. עכשיו, לא אמרנו, וואי, זה מגניב קוואקוס, בוא ננסה אותו. לא, ידענו שיהיו בעיות, היו לנו חששות, ידענו שדברים יכולים לא לעבוד. מאוד פחדנו מהעבודה עם הנייטיב, שהקוד שלנו ירוץ בנייטיב הוא יעשה משהו אחד, ושירוץ מעל ה-JVM הוא יעשה משהו אחר, אבל אנחנו בסדר, ננסה ונראה מה קורה. כן. למה להגיע למצב שזה מעורב? אם אתה בנייטיב, אז עוד לא בנייטיב. לא, אם אתה בנייטיב, אתה בנייטיב, או שאתה מפתח, אתה לא מפתח בנייטיב. עכשיו, באותו זמן, לא הייתה תמיכה באופן טלמטרי עדיין. בקוואקוס, כלומר, אי אפשר לראות טרייסים. אז זה יחיץ אותנו, אבל ידענו שבגרסה 1.11 כבר תהיה תמיכה, אז אמרנו בסדר, אפשר לצאת עם זה. עכשיו לקחנו סרוויס אחד, ופשוט, שהיה כתוב בספרינג בוט, והפכנו אותו לקוואקוס. שינינו את כל האנוטציות פחות או יותר, וזה עבד. הסרוויס עלה, בלי באגים, עשה את מה שהוא עשה לפני כן, עלה הרבה יותר מהר, וצריך פחות זיכרון. כלומר, קיים את ההבטחה. אז אמרנו סבבה, בואו נאמץ את זה, בואו נרים סרוויסים חדשים עם קוואקוס. עכשיו, בואו ננסה להבין למה זה עבד לנו. עכשיו,
קודם כל, זה דומה לספרינג. וכמו שאמרתי, אנחנו מבוססי ספרינג בוט. עכשיו, כמה זה דומה לספרינג? יש פה דוגמת קוד. זה קוד עם קוארקוס. עכשיו, אם תסתכלו טוב, אולי תבינו שהנוטות האלה הן לא של ספרינג, אבל זה, ואלה של קוארקוס. אבל זה נראה משהו מוכר לחלוטין. לא משהו, לא קונצפט חדש שצריך להכיר. אני יודע שיש לי פה REST API, יש לי את הנתיב שלו, יש לי את השם של ה-API, זה פוסט, יש לי פה query param שהוא מקבל, יש לי injection לקונסטרקטור של הפרמטרים שלו, כלומר, זה רק כמו ספרינג לכל דבר. אז זה לא משהו חדש שצריך עכשיו להכיר אותו מאפס. עכשיו, החוויית פיתוח, כמו שאמרתי, לא צריך, ברגע שהקוד משתנה, לא צריך לעשות סטופ-סטארט לסרוויס, לחכות עד שהוא יעלה. פשוט עושים את הקריאה הבאה וכבר הקוד ניתן אוטומטית, בלי לעשות סטופ וסטארט לסרוויס. עכשיו, אם במקרה שכחתם ועשיתם סטופ וסטארט, כל טוב, סרוויס עולה מהר. עולה ממש מהר, אז אחרי פעם, פעמיים, 10 פעמים, אתם תבינו את זה ותפסיקו לעשות סטופ סטארט. הדוקומנטציה שלהם. לקחתי פה סקרינשוט מהאתר שלהם, יש להם דוקומנטציה לכל דבר בערך שהם תומכים בו. יש פה גיידים ויש פה טוטוריאלס ואפשר להיכנס ולראות ולהבין, לקחת דוגמאות ולהעתיק אותם או ללמוד מהן. פשוט קחו ותתחילו לשחק עם זה. ויש להם פאסט ריליס. הם משחררים גרסאות בקצב מטורף. לא בקצב שאני מכיר, יש פה סקרינשוט, זה על פרק זמן של שבועיים, שחררו כמה וכמה גרסאות. כשאני עובד עם ספרינג בוט אני לא רגיל לכזה שחרור מהר של גרסאות. אוקיי. אז אלה סיבות, אפשר לקרוא להן טכניות. אבל הסיבה העיקרית שבגללה הצלחנו, היא האנשים. רגע, שנייה. עכשיו, את האנשים אפשר לחלק בגדול לשני רבדים. אחד, יש לנו מפתחים שפחות אוהבים ספרינג בוט. והם ישמחו לנסות כל דבר. כל דבר אחר הם בכיף ישמחו לנסות. אבל הסיבה השנייה, ואני חושב שיותר מהותית, ומה שפחות תפס אותי, זה שהייתה פה הזדמנות להכיר פרמוק חדש, שאותי בתור מפתח ייקח קדימה בחיים המקצועיים שלי, ייקח אותי קדימה במקום עבודה שלי, ייתן לי ידע שאני יכול ליישם אותו אחר כך במקום עבודה הבא שלי, והייתה לי פה הזדמנות להרים כמה וכמה סרוויסים מאפס. עכשיו נכון, אפשר להרים סרוויס בכל פרימורק, אבל באותו זמן בחרנו להרים סרוויסים עם קוארקוס. והייתה לי פה הזדמנות להרים סרוויסים מאפס. עכשיו, לפני כן, לא יצא לי להרים כמעט סרוויסים, אולי אחד בעבודה. ופה בתקופה שבחרנו את קוארקוס, יצא לי להרים 4 סרוויסים. ממש, מאפס. וכל החלטה שקיבלתי, צריך להחליט למה אני עושה א' ואני לא עושה ב'. וזה פשוט מקצועית. גורם לכם לחשוב על כל דבר שאתם עושים. עכשיו, בואו רגע נעשה סיכום. אז אנחנו משתמשים בקוארקוס, יש לנו כבר 12 סרוויסים בפרודקשן, שכתובים עם קוארקוס. כל סרוויס כזה צורך פחות זיכרון, וכל סרוויס כזה עולה הרבה יותר מהר. אז הכל טוב, נכון? כן, הכל טוב. עד שלא, כמו האוזניות שלי. הכל עבד מצוין עד שזה יפסיק לעבוד. עכשיו בוא נדבר למה זה יפסיק לעבוד לנו טוב. עכשיו אני חייב לתת פה איזשהו דיסקליימר, מה שאני הולך לספר זה למה לנו, לסאנביט, זה יפסיק לעבוד טוב. יכול להיות שקראנו את הגייד הלא נכון, יכול להיות שלקחנו את הפנייה הלא נכונה, איפה שלא הולך הדרך, יכול להיות שלכם זה עובד מצוין עדיין, ונשמח לדעת מה אתם עשיתם שונה ממה שאנחנו עשינו, אבל כל מה שאני מציג כאן, זה על החוויה של סאנביט עם קוארקוס. אז, סיבה ראשונה, דוקומנטיישן. נכון, אמרתי קודם שיש להם דוקומנטיישן מדהים, אני זוכר, אבל, כשהמתחרה שלך זה ספרינג בוט, שגם להם יש אחלה דוקומנטיישן, ולאחרונה הוא נראה לא רע, אז אין ממש פייט. חוץ מזה, שחיפשתי דוגמאות קוד של איך עושים דברים שלא נמצאים בדוקומנטיישן. הלכתי למדיום, חיפשתי פוסטים, אין פוסטים עם קוארקוס, כמעט אין פוסטים עם קוארקוס. כל הפוסטים עם ספרינג בוט.
יש את האתר הזה עם השם ההודי, שאני אף פעם לא מצליח לבטא אותו, שיש שם דוגמת קוד לכל יכולת של ספרינג פחות או יותר, אז אם אתם רוצים להבין איך משהו עובד, לכו תראו, זה ברמת ג'וניור, אבל יש שם דוגמת קוד, אפשר לקחת את הריפו ולעשות קלון ולשחק ולהסתכל, לא היה משהו דומה לקוואקוס. שיש בעיה והולכים לסטאק אוברפלו, אין מספיק דוגמאות, אין מספיק תשובות. וגוגל, שעושים חיפוש בגוגל, רוב התוצאות לא יכילו את האינפורמציה עם קוואקוס. אוקיי, זה אחד האהובים עליי. Read the fucking manual. עכשיו, אנחנו קראנו את המנואלס, קראנו אותם טוב טוב, ממש טוב טוב, אבל עדיין היו כל מיני הנחות סמויות כאלה, שלא היו כתובות שם. היו מקרים שלא היו מתועדים בשום מקום, והיינו צריכים להבין לבד שככה זה עובד, כי בקוואקוס משתמשים באיזשהו סרט פארטי שככה הוא עובד. אחת הדוגמאות, עבדתי עם קפקא, עשיתי קונסמפשן למסאג'. כן, תכף הם יסדרו לי את זה, אני ארים את הכל. אז עבדתי עם קפקא, עשיתי קונסמפשן למסאג', משהו די טריוויאלי, עפתי על אקספשן. טוב, בסדר. ננסה אותם. אותם צורך את המסאג', אותם עף על אקספשן. באקספשן השלישי כבר לקחתי את הסטאק טרייס לגוגל ועשיתי חיפוש. ואז הבנתי שמאחורי הקלעים, קוואקוס עובד עם איזשהו דיפנדנסי ששם, אי אפשר להחזיק את הטרד יותר משתי שניות. אז אם אתם בדיבאג, אתם תעופו אחרי שתי שניות. אם חס וחלילה בפרודקשן יש איזשהו IO שמתעכב, אתם תעופו על אקספשן. עכשיו, אפשר לפתור את זה, זה פתיר, אבל זה לא כתוב בשום מקום. צריך ללמוד את זה לבד. עכשיו, עוד דוגמה, לקחתי את אחד הגיידים שלהם, וניסיתי ליישם אותו. הגייד היה די בסיסי, ניסיתי לעשות משהו טיפה יותר מורכב, אז ניסיתי לעשות משהו טיפ-טיפה יותר מורכב, וזה לא עבד. עכשיו, לא היה לי מי לפנות. קראתי את הגייד, עשיתי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עשיתי גוגל, בסוף, כתבתי בטוויטר עם המפתח. אמרתי לו, זה לא עובד לי, העליתי לו את הקוד בגיט שיעזור לי, שיסתכל. והוא עזר, אבל הייתי צריך ממש להגיע למפתח. לפני כן לא יצא לי לדבר עם המפתחים של הפרמוקים שאני משתמש בהם על בעיות שיש. התהליך קומפיליישן. אז אמרתי קודם שבמהלך הבנייה של הפרויקט, יש סריקה של head of time, של איזה קלאסים צריכים להיכלל ואיזה קלאסים לא צריכים להיכלל בתוצר הסופי. עכשיו, זה מצוין אם אתם עובדים עם dependency שקוואקוס מספקים, אבל מה קורה אם אתם עובדים עם איזשהו API lib שלכם, איזשהו common כזה, שיש לכם בחברה, או איזשהו dependency שקוואקוס לא תומך פה, נגיד ה-SDK של Stripe. מה שקורה זה שאתם מגלים שהסרבר שלכם רץ, אף לכם, class not found exception. למה? כי הקלאסים האלה לא נערזים בסופו של דבר. אז יש איזה פתרון. אפשר לקחת את כל הקלאסים האלה, לקחת את הפול נים שלהם, כל השם של הפקאג' והשם של הקלאס, לשים את זה באיזשהו קובץ YAML או פורמט אחר, וזה בעצם נותן הינט לביל של קוואקוס שהוא צריך לכלול גם אותם בתוצר הסופי. עכשיו, זה אחלה אם יש לכם, שוב, איזשהו דיפנסי עם כמה קלאסים, אפשר לעשות copy-paste, אם יש לכם dependency קצת יותר גדול, שהוא לא שלכם, אז אפשר להריץ איזשהו command line שיעשה את זה, וזה יעבוד. אבל בהצלחה, בפעם הבאה שתשדרגו את ה-dependency ותשכחו לעשות את זה. שום דבר לא יגיד לכם, שום דבר לא יזכיר לכם לעשות את זה. אוקיי. מכירים את זה שבאים אליכם מה-QA ואומרים לכם, יש bug, ואתם אומרים, לא, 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 זה עובד אצלי? אז פה זה היה קצת שונה. פה זה עובד אצלי. הטסטים ירוקים, אבל בסטייג'ינג זה לא עובד. בפרודקשן זה לא עובד. אבל אצלי זה עובד. ואצל המפתח לידי זה גם עובד. אבל בסטייג'ינג זה לא עובד. תודה. עכשיו, מה שגילינו, שבתהליך שבונים בסופו של דבר ואת הארטיפקט הסופי לנייטיב, בגלל אנוטציות מסוימות, יש הבדלים בין איך שהקוד רץ מעל ה-JVM לאיך שהוא רץ בסופו של דבר בנייטיב. דוגמה שהייתה לנו, היה לנו של DTO, קלאס שמכיל עוד קלאס שמכיל עוד קלאס, והשתמשנו בג'קסון לעשות דיסריאליזציה וסריאליזציה שלו. ובסטייג'ינג ובפרודקשן לא הצלחנו לעשות דיסריאליזציה. עכשיו, הלכנו לגיידים, קראנו את כל הגיידים, עשינו מה שכתוב בכל הגיידים, זה לא עבד.
ואז התחלנו לעשות דברים שלא כתובים בגיידים. כתוב, לשים את האנוטציה הזאת רק במקום אחד, התחלנו לשים אותה בכל מקום, ממש לנחש. עד שאחד מהנחושים האלה עבד. במקרים אחרים, שינינו את הפתרון שלנו ככה שהוא יעבוד לנו בסופו של דבר. עכשיו, הבילד טיים הוא עדיין יחסית קצר, גם שעובדים עם נייטיב. אבל ברגע שמוסיפים עוד ועוד קלאסים, שקואקוס, מדיפנדנסי שקואקוס לא מספק, הוא הולך ומתארך ומתארך ומתארך. כמה הוא מתארך? הבילד טיים של אחד הסרוויסים שלנו לקח 35 דקות. למה? כי הבאנו את כל הקלאסים של, כשתמשנו ב-SDK של סטרייפ, שהוא ממש גדול, למי שלא מכיר, ולקח הרבה מאוד זמן לבילד טיים. עכשיו, 35 דקות אולי זה אחלה אם אתם עושים ריליס פעם בשבועיים, ואפשר לחכות 35 דקות. אנחנו מכניסים קוד למאסטר כמה פעמים ביום, ועושים ריליס לפרודקשן כמה פעמים ביום. אז לחכות 35 דקות זה קצת עכשיו פחות אידיאלי, שרוצים לסיים את המשימה, וכמו שנאמר קודם, הקהל הכוחות שלנו נמצא בארצות הברית. אז הבאגים מתגלים דווקא בשעות הערב שלנו. ואז שיש איזשהו באג שמשבית חלק מהמוצר שלך, או את כל המוצר שלך, ואתה רוצה לפתור, לעלות פתרון כמה שיותר מהר, לחכות עכשיו 35 דקות בשביל הבילד, זה קצת פחות מאידיאלי. עכשיו, עוד סיבה שבזמנה לא גילינו, גילינו אותה רק בדיעבד, זה מה קורה שצריך לעשות אפדייט או אפגרייד לקוארקוס. לקחנו שני סרוויסים, שניהם משתמשים באותה גרסה של קוארקוס. לקחנו אחד, שדרגנו אותו, עבדנו לפי הנוטס, איך לשדרג, שדרגנו אותו, עובד, מצוין. לקחנו את הסרוויס השני, עשינו קופי פייס של, אותה, של מה שעשינו בסרוויס הראשון, לא עובד. מה זה לא עובד? שני הסרוויסים משתמשים בקפקא, שניהם קוראים הודעות. הסרוויס הראשון עובד, קורא הודעות, הכל בסדר. הסרוויס השני מנסה לקרוא את ההודעה, מתפוצץ. לוקחים את ההודעות שגיאה, מחפשים בגוגל, בהצלחה. לא הגענו לשום תשובה. עכשיו, מה שקרה בסופו של דבר זה שחלק מהסרוויסים הפסקנו לשדרג. פשוט איך שהם, עצרנו אותם בגרסה שיש להם. עכשיו, היו גם סיבות שהן לא טכנולוגיות. סיבה ראשונה זה ריסורסז. 2021, כמו כל החברות בערך, אנחנו התחלנו לגדול. התחלנו לגייס עוד ועוד מפתחים. חלקם, רחמנא ליצלן, לא מהעולם של ג'אווה. חלקם מ-C-Sharp. אז לוקח זמן, עד שהם מכירים ג'אווה, מכירים קוטלין, מכירים ספרינג בוט, ואז הם היו צריכים להכיר גם קוארקוס. עכשיו, יש למרות שהם דומים, יש ניואנסים. צריך להכיר את הניואנסים האלה. והבנו שאנחנו פשוט לא נמצאים שם. אין לנו מספיק יכולת להשקיע במפתחים שמכירו גם את זה וגם את זה. והסיבה השנייה, עלנו את ספרינג. עלנו פריימורק שעובד, שנותן מענה לכל הצרכים העסקיים שלנו בסופו של דבר. אז יש לנו פריימורק שעובד, ויש לנו פריימורק אחר שהוא חצי עובד. אוקיי, זוכרים? שלושה שלבים. השלישי זה טיפ, זה מה שאתם לוקחים לעבודה, או זה מה שאתם אומרים לאישה, מה למדתי ובגלל זה לא קילחתי את הילדים. אז בואו נתחיל מהלא, מה לא לעשות. אם יש לכם מונוליט, ואתם רואים שיש איזשהו פרמורק נוצץ, אז זה לא סיבה מספיק טובה, לאמץ את הפרמורק החדש. עדיף שתשברו את המונוליט, כי כנראה הוא לא כתוב טוב, כנראה הדיפנדנסיות שלו לא מעודכנים, אולי יש בו כל מיני technical depths, אם תשברו אותו, אתם תקבלו סרוויס, כמה סרוויסים חדשים שיהיו יותר מהירים, ויהיה לכם יותר קל לעבוד איתם. אם אתם לא אוהבים איזשהו פריימורק, זה לא סיבה מספיק טובה להחליף אותו. לכו תכירו את הפריימורק, לכו תבינו מה הוא עושה ואיך הוא עושה. ואולי תאהבו אותו. ואם יש קומיוניטי מספיק גדול לפרמורק שאתם כבר משתמשים בו, תישארו איתו. הקומיוניטי ייתן לכם תשובות, הקומיוניטי ייתן פיתוחים. לא פיתוחים רשמי, לא את הפיתוחים הרשמיים, אבל הוא ייתן מענה לצרכים שלכם. עכשיו, מה כן לעשות? אם בחרתם איזשהו פרמורק, קחו פרמורק שהוא מספיק מקשור, שהוא מספיק בשל. פריימורק להרים איתו סרוויסים, זה לא כמו פריימורק שעושים איתו הסרט בטסטים,
שאפשר להחליף אותו תוך 5 דקות, ואפשר לחיות עם 10 גרסאות שונות של הסרט בתוך הקוד. פרמוק, שמריצים איתו את הסרוויס, זה כבר משהו אחר. ואם הוא לא מספיק מצ'ור, ואם הוא לא מספיק בשל, אתם תשלמו לזה אחר כך. יצאתם לדרך מצוין, תקדו לכם מטרה שאתם רוצים להגיע אליה. כמו שאנחנו, רצינו להגדיר, רצינו להריץ כמה וכמה סרוויסים עם קואקוס ולראות איך זה עובד. תקדו לכם KPIs, שתמדדו אותם אחר כך ותוכלו להגיד אם הפרויקט הזה מוצלח או לא מוצלח. ותנו לזה זמן. אנחנו נתנו לאקספלוריישן הזה עם קואקוס 8 חודשים. תציבו זמן ואז תצאו לדרך. ותקשיבו לתחושת בטן שלכם. אתם מפתחים, יש לכם ניסיון, ראיתם כבר דבר או שניים, לפעמים יש לכם איזה קול פנימי שאומר משהו, תקשיבו לו. אוקיי. בואו נעשה איזשהו ריקאפ על סאנביט, איפה הוא היה היום, כי במהלך ההרצאה הצגתי כל מיני דברים שהפריעו לנו, שרצינו לעשות פלואים של end-to-end לוקלית, שהמאמורי קונסמפשן הוא גדול, שהסטארט-אפ טיים הוא גם כן ארוך גדול, ויש לנו סרוויסים של קוואקוס שרצים היום בפרודקשן, מה אנחנו עושים איתם? אז הבאנו פתרון ל-running end-to-end, הרמנו סביבה נוספת, כמו סטייג'ינג, כמו פרודקשן, שמקבלת עדכוני קוד בזמן אמת, ואפשר להתחבר אליה עם 100 קוד שרצתנו בלפטופ, ולהריץ שם את ה-end-to-end, כלומר, לא צריך להריץ את כל הפודים לוקלית, הם כולם רצים בסביבה מרוחקת. Memory consumption, עשינו fine-tuning לסרוויסים שלנו, והצלחנו להוריד להם את הצריכת זיכרון. עכשיו כן, זה לא היה כמו שהוא קסם, שקיבלנו מתנה, אבל לקחנו סרוויסים קיימים. לא היינו צריכים לשדרג אותם, לא היינו צריכים להעביר אותם לשום פרמוק אחר, ובגלל שעשינו הם פיין-טיונינג, הם צריכים פחות זיכרון. סטארט-אפ טיים, כתבנו עוד ועוד סרוויסים, בגרסאות היותר חדשות ויותר חדשות של כל הדיפנדנסי שלנו, הסרוויסים האלה היו יותר קטנים, יותר רזים, והסטארט-אפ שלהם היה גם כן הרבה הרבה יותר מהיר, כבר משהו ברמת כמה שניות בודדות. ומה אנחנו עושים עם הסרוויסים הקיימים שלנו בקואקוס? אנחנו עושים להם דפריקציה. אנחנו לוקחים אותם ואנחנו משכתבים אותם מחדש עם ספרינג בוט. כי את אותם סרוויסים, אנחנו לא יכולים לשדרג להם את הגרסאות, יש להם security vulnerabilities, ואנחנו חייבים לפתור את זה. עכשיו, כמו שראיתם, אנחנו עשינו fade in לקואקוס ועשינו fade out לקואקוס. לא פחדנו לאמץ אותו ולא פחדנו להתנסות בו. זה סאנביט בגדול. ואנחנו עכשיו מגייסים. יש פה שני QR codes. אם אתם רואים את ההרצאה ביוטיוב, תעשו פאוז, קחו את הטלפון, סרקו, תגיעו לאתר משרות. אם לא אהבתם את ההרצאה ועדיין תגיעו לאתר משרות ולא תרצו שאני אראיין אתכם, תגידו למגייסת, היא לא תשים אותי בראיון. אם אהבתם, תגידו לה, אולי תשים אותי בראיון. שאלות? כן. אני לא מצליח להבין מה הסיבה שסרוויס הפסיק לעבוד אחרי שיווק. כאילו, אם לא היה תשובות מהקומיוניטי, לא היה כאילו... אתם היחידים שנתקלתם בזה, כאילו, לא צריך לפתור את זה טכני. לא הייתי... כן, אני אחזור לשאלה. חיים שאל... מה גרם לסרוויס להפסיק לעבוד אחרי השדרוג? אז מה שהיה מוזר זה שלנו שני סרוויסים לקחנו, אחד שדרגנו בהצלחה. את השני, עשינו את אותם פעולות בדיוק בשביל לשדרג אותו, והוא עלה, במקרה שלנו צריך הודעה של קפקא, והתרסק. לא הצליח לצרוך את ההודעה. שעשינו בקומיוניטי לשאול, לא קיבלנו פתרון או לא קיבלנו תשובה, ניסינו לחפש את התשובות לבד, לא הצלחנו להגיע לפתרונות, ניסינו לקפוץ בגרסאות יותר גדולות או בגרסאות יותר קטנות של השדרוגים, זה גם כן לא עבד, זה הגיע לאיזושהי נקודה ששם השדרוג כבר לא עבד, ולא הצלחנו להבין את זה, לא הצלחנו לפתור את זה. כן, מאחורי קוואקוס יש רדט, לא פנינו לספורט בתשלום שם. ניסיתם את הקבוצת פייסבוק של ג'אווה אייל? לא ניסינו את הקבוצת פייסבוק של ג'אווה אייל.
כן. כן, הוא ב-3.10 נדמה לי. ומבחינת סטביליטי היום, עכשיו, כאילו, אתם התחלתם ב-21. אנחנו התחלנו ב-2021 עם 1.10, זהו כבר כמה גרסאות קדימה. מי שמתחיל היום עם פרופס, עדיין היית אומר להימנע, אפילו שהוא מתחיל... לא, אני לא אומר להימנע. אני אומר מה לנו לא הלך טוב. יכול להיות שאם מתחילים היום, חלק מהבעיות שנתקלנו בהם כבר נפטרו, והיום דברים ילכו הרבה יותר בצורה קלה. אבל מה שכן, אם מתחילים היום, ונחזור אחורה, צריך להגדיר גול, צריך להגדיר KPI, ולמדוד אותם אחרי כמה חודשים, לראות אם הפרויקט מוצלח או לא מוצלח. זה הדבר הכי חשוב, לא משנה איזה פרמוק מאמצים. שזה יהיה קוארקוס, שזה יהיה קייטור, HTTP4K, לא משנה, צריך להגדיר גול ו-KPIs. כן. אז הצרות באו מהניסיון להשתמש בנייטיב עם גרל-VM. כי שעובדים עם קוארקוס, עם JDK, חלק גדול מהבעיות פשוט נפתרו. הביל טיים של 35 דקות ירד, כי אין עבודה בנייטיב. מה שעובד לוקלית, סיריאליזציה ולדיסיריאליזציה של הודעות, עובד גם ככה בפרודקשן, כי רצים אותו דבר עם JDK. יכול להיות שבזמנו, כנראה או בגרסאות שאנחנו עבדנו איתם, כנראה שהעבודה עם גרל-VM עדיין הייתה מאוד, מאוד צעירה. ידע. כן. העובדה שאתם עובדים עם קוטלין, תוסיף איזה מורכבות, סיבוך? לא, אין שום סיבוך. בסופו של דבר אתה רץ, אם בקוטלין אתה רץ גם על GDK, אז תיקח ג'אווה, תיקח קוטלין, סיים סיים. כן. מה נגיד בפרפורמנס של הסרוויסס עצמם? מעבר לצריכת זיכרון. אני לא זוכר שממש ראינו איזושהי הרעה או איזשהו שיפור מטורף בביצועים. הם התנהגו בצורה שהייתה תקינה. לא ראינו משהו קיצוני, לא לכאן ולא לכאן. אחלה. רגע, כן? התחלתם עם בעיה שבמייפוק נכון. אוקיי, אז שאלו, מה ששאלו פה זה שהתחלנו מבעיה שאי אפשר להריץ את כל הפודים לוקלית. ואוקיי, ומה אנחנו נעשה עכשיו? שניקח סרוויסים שרצים עם קוארקוס ונשרצב אותם לספרינג בוט. איך נריץ אותם לוקלית? לא, אז יש ספרינג נייטיב, אבל הוא עדיין לא, הוא באפס משהו, עדיין לא באחד. אז אנחנו מאז לא מנסים להריץ את כל הפודים לוקלית, כי הבנו שאנחנו פשוט לא חייבים להריץ את כל הפודים לוקלית. גם עם קוארקוס, ברגע שעצרנו אחרי 8 חודשים, המשכנו לפתח עם ספרינג בוט. יש לנו עוד ועוד ועוד סרוויסים עם ספרינג בוט. מה שעשינו, זה הרמנו סביבה עוד סביבה, כמו סטייג'ה, כמו פרודקשן, שכל הסרוויסים רצים שם, ואז אנחנו יכולים לבדוק את הקוד שלנו מולה, רימודד. זה מה שאנחנו עושים, יש פתרונות אחרים בתשלום, שאתה יכול לקחת ולקחת את הקוד שלך ולעשות לו רליס אוטומטי גם לסביבת פיתוח. לקחנו את האוטומציה שלנו ושברנו אותה לסוויטות ברמת הצוותים או הפלואים, ככה שאם אני שובר אוטומציה, אני צריך להרים רק את הפודים שלי ולא את כל הפודים של החברה. וגם עברנו לעבוד בצורה קצת יותר חכמה, שאנחנו לא כבר צריכים להריץ כל הזמן end-to-end מלא. הרימוט דב משותף לכולם? וכל אחד יכול לקחת את הקוד שלו, להרים את הסרוויס שלו ולעבוד מול הרימוט דב. אחלה, תודה רבה.